על חברים. היום אנחנו נדבר על פוקימון, ונדבר על כל התופעות של איך זה התחיל, וכל השאלות שלכם. אז ביפן ב-1966 יצא המשחק הראשון, פוקימון אלגימר. המטרה הייתה פשוטה, תתפוס את כל הפוקימונים, פשוט ומגניב, נכון? מי חשב שזה הפך לאימפריה עולמית? ומישהו פה אמר פיקאצ'ו? הדמות הזאת היא לא רק חמודה, היא הפכה לסמל. כל ילד רצה אותו, והוא היה הפנים של כל המותג. לא פלא שהוא הפך לדמות המפורסמת בעולם, ב-1967 יצאתי סדרת טלוויזיה והפוקימונים. התחילו ללחום בכל מקום. אש ופיקאצ'ו וחברים יצאו למסע, וכל ילד רצה להיות מאסטר פוקימונים. כן, גם אנחנו. היי אחי, כן אתה שם. למה לא שמת לייק וסאב? שים עכשיו. תראו שבן סשה זה שואף, חכם, נבון, כמו אש בסדרה שלנו. בואו רגע אנחנו נעבור את הסדרה ויש משהו יותר טוב. הקלפים והצעצועים, מה שביניהם. אז אחרי זה הגיעו קלפי פוקימון, וכולם התחילו לאסוף ולסחור בהם. אז אם לא הייתה לך קלף של דרקון אגדי, היית בחוץ. והצעצוע עם כל הפוקימון חייב להיות בבית. וזהו, הדרקון האגדי. זה הדרגונייט, דרגון לס, כל אלה, צ'אריזר, צ'אדרמן, הם היו הלהיט של המשחקים וזה, אבל בפוקימון גו, הפוקימון מהמציאות, ואז הגיע הפוקימון גו ב-1900, אבל זה התפתח ב-2016, ופתאום יצאו החוצה כדי לתפוס פוקימונים ברחובות. מי לא ראה ילדים רצים אחרי פוקימונים בפארקים? זה היה מטורף. כן, פוקימון הפך לפנומן שאין כמוהו. מהמשחקים והסדרת דרך הקלפים ועד פוקימון גו. פוקימון כאן כדי להישאר. אז מה הפוקימון שלכם? תגידו לי בתגובות.